אני אלי לוינזון. אני ויטלי דובינסקי. אנחנו בעצם עשינו אתר שנקרא Smart Shopper, שזה בעצם אתר לקנייה חברתית חכמה. פשוט מתחברים לאתר, צריך להזין פרטים בסיסיים כמו שם פרטי, ישראל, ישראלי, דואר אלקטרוני. מקבלים הודעה שנרשמנו כמו שצריך, הכל טוב ויפה, חוזרים לדף הבית. עכשיו בעצם יש מנוע חיפוש, כל מה שאנחנו רוצים בעצם להכניס לתוך רשימת הקניות, כותבים במנוע חיפוש, לדוגמה חלב, רואים חלב מפוסטר 3%, זה מה שאנחנו רוצים, ועלה לנו פה בעצם בתוך הסל קניות הנוכחי. מעבר לזה, רואים סלטים בבית. מוסיפים מלפפון, נוסיף גם לצורך העניין מלפפונים במלח, ואחרי שסיימנו להזין את כל רשימת הקניות, אנחנו רוצים לדעת בעצם איפה הכי משתלם לנו לקנות. לוחצים על חשב. עכשיו בעצם בדף תוצאה אנחנו רואים את המחיר של כל אחד מהמוצרים שהכנסנו לתוך רשימת הקניות בכל אחד מהסניפים באזור. נכון לעכשיו זה עבור רק הסניפים של האינטרנט, כי עדיין אין מחירים, אין פרסום מחירים פר סניף. זה בעצם, אנחנו בנינו את הכל כפלטפורמה לקראת מאגר נתונים שהולך לצאת, מאגר נתונים ממשלתי. רואים את סך רשימת הקניות בכל אחד מהסניפים, רואים גם זמני המתנה שמשתמשים אחרים העלו פר, עבור הסניף הרלוונטי. זאת אומרת, אם עכשיו אני הייתי במגה, בתלפיות, בקניון הדר, וחיכיתי שם שעתיים, אני יכול פשוט להדכן עבור סניף בקניון, קניון הדר, בתלפיות של מגה, זמן המתנה של שעתיים, והבן אדם הבא שיראה יקבל בעצם את התוצאה הזו כאן, ויוכל להתחשב בזה גם כן. מעבר לזה, באזור האישי אנחנו יכולים להחליף את הסיסמה, במידה ואנחנו רוצים, או לטעון רשימת קניות אחרונה, או אחת לפני אחרונה בעצם. יש לנו זיכרון של שתי רשימות קניות אחרונות. אם עכשיו אנחנו בתור לקוחות חכמים רוצים לפנק את המשתמשים האחרים עם זמני המתנה, נכנסים להעלאת זמן המתנה, מכניסים באמת שם של רשת שיווק, כתובת של סניף, זמן המתנה, מתי בעצם אנחנו עדכנו את הזמן המתנה הרלוונטי, על איזה שעה הוא רלוונטי, והערות נוספות מעדכנים. במידה והזמן המתנה לא קיים, אז מקבלים הודעה שהזמן התקנה הותקן בשמחה, בהצלחה, ובמידה וכבר קיים זמן המתנה, אז מקבלים גם התראה שאומרת שכבר קיים זמן המתנה כזה עבור הסניף. בבחינת המערכת שלנו, כל שעתיים בעצם, שזה מה שאנחנו, לפי המחקר שעשינו, זה הזמן הסטנדרטי שלוקח לאיזושהי רשת שיווק בעצם להביא תגבור כוח אדם ולמנוע את זמני המתנה, אז כל שעתיים אנחנו בעצם מרעננים את המאגר נתונים וככה שומרים על מידע זמין. את המחירים עצמם אנחנו גם לא שומרים אצלנו. את כל המחירים אנחנו בעצם שולפים אונליין מהאינטרנט. זאת אומרת שבעצם אנחנו תמיד מבטיחים שהמחירים שלנו עדכניים והכל זמין, הכל פשוט. הצד של הלקוח בכלל לא עושה פה כלום, הוא רק מזין את הנתונים שהוא רוצה. וככה אנחנו יכולים לעשות את הקניות שלנו בסופר בצורה חכמה וחברתית יותר.